אז אני אגיד, הדרך שבה התקשורת משקרת, זה על ידי חשיפה של סיפורים מסוימים, וזה שקוברים סיפורים אחרים, או נותנים להם פחות מקום. זה הדרך הכי פשוטה. אתה לא צריך לשקר. השאלה היא, איפה חשפת את זה? איפה שמת את זה בעמוד הבית? כמה טנשן נתת לדבר הזה? כמה מילים נתת לדבר הזה? כמה הפנית קוראים לכך שהדבר הזה הוא חשוב? ו... הסטארט-אפ שאנחנו בונים, שקוראים לו אלכימיק, כמו אלכימיה, אנחנו לוקחים דברים ממקומות שונים ואנחנו מתיחים אותם. החזון שלנו והמטרה שלנו היא בסוף לשים את השליטה בידיים שלי. ושלך, ולבוא ולהגיד, חדשות זה לא דבר שקורה מחוץ לנו. זה לא דבר שהוא איפשהו בעולם, אני רואה אותו בשמונה בערב במהדורת החדשות. זה נוגע בנו, וזה נוגע בנו בצורה מאוד מאוד כואבת. אני חושב שכל ישראלי ירגיש את זה באוקטובר. אין לנו ברירה, החדשות זה משהו שקורה לנו, אנחנו חלק ממנו, אנחנו קובעים את המציאות שלנו, כן? אז זה, זה כל מיני קלישאות של טק כזה, של, של העתיד הוא הדבר שאנחנו בונים בעצמנו, אבל זה מה שזה. אם הקהל ימשיך להרגיש שחדשות זה משהו שקורה בפיד של טיק טוק בזמן שהוא נמצא בשירותים, העולם הזה נמצא בבעיה אמיתית. שלום לכולם, uh, הגעתם לפודקאסט לפרק את הטק, אני העיתונאי אורי ברקוביץ' ונמצא איתנו היזם ואפשר לומר העיתונאי, אור, אור הירשאוגה, שלום אור. בואו נלך קצת uh, אחורה, שנת 2008, אוקיי, אתה מתחיל uh, לעבוד כ ככתב בדה-מרקר, פייסט פורוורד, 2024, uh, אתה מסיים תפקיד כסמנכ"ל דיגיטל, אני קורא לזה נכון? קראו לזה סמנכ"ל דיגיטל, אני... ב... של קבוצת ישראל תן. היום, שבו בעצם היית, קיבלת איזושהי עירייה רחבה על התנהלות של עולם התקשורת והחדשות. באמצע 16 שנה אתה עובד במקומות הכי, הכי נחשבים וגם נמצא בייזום של, של מדורים, אם זה סיטק של כלכליסט, אם זה וול סטריט ג'ורנל, שהיית הכתב שלהם בארץ. זאת אומרת, הייתה לך איזו פרספקטיבה מאוד מאוד רחבה. על עולם התקשורת, אתה ראית אותה על צדדיה הטובים יותר והצדדים הטובים פחות <אח> ואתה ראית גם מה קורה, כמו כולם, מה קורה, מה קורה לתחום התקשורת, איזה נקודת כשל אתה ראית מכל הראייה הרחבה שלך בעולם הזה ומה המוצר שאתם עובדים עליו היום <אח> מציע לקוראים משהו שלא היה קודם או לשנות את המצב הקיים, או שבכלל הקהל שלך הוא לא הקוראים, אולי הוא יצרני חדשות אחרים. היה לי אה, כמה וכמה נקודות מפגש לאורך הקריירה העיתונאית שלי, שבה אני אמרתי, יש איזשהו משהו שנופל אה, בין הכיסאות, בין הסיקור המקומי לבין הסיקור הבינלאומי. בין הסיקור של צד פוליטי אחד לצד הפוליטי השני. ואני עוד לא מדבר על מה הערך לצרכן בסוף. אני עוד מדבר מבחינת ההתנהלות של גופי חדשות. סתם אני אתן לך דוגמאות. יש לי מקרים שבהם, אה, אתה יודע, עבדתי עם אה, הצד השני, אה, מה זה הצד השני? פלסטינאים בעזה כדי להוציא סיפור, בצורה שבה... לא היינו יכולים לעשות את זה אם רק אני הייתי עובד בישראל, או הבן אדם שעבד מולי היה עושה את זה בעזה בלבד. ואז תשאל, אוקיי, איפה עיתונאים ישראלים ועזתים מצליחים לעבוד ביחד? האם אתה יכול לדמיין את הדבר הזה שקורה בעיתונאים ישראלים? ואני יודע שכולם יקפצו ויגידו לי, יש מקרים כאלה. יש מקרים כאלה. הם מאוד מאוד מאוד... נדירים, ואתה כמעט לא תראה אותם. בפועל, המקום היחיד שתוכל לראות שיתופי פעולה כאלה, ושהם גם יגיעו לאיזשהו משהו שיכול לעבוד, זה אם הם עובדים דרך גוף בינלאומי, שיושב העורך האמריקאי, ויכול להגיד לכתב הפלסטיני, תן לי את פרטי המידע האלו והאלו, ותן... ו... ו... ולכתב הישראלי, תן לי את פרטי המידע האלו והאלו, והוא בעצם ישדך את זה. בין השאר, הדבר הזה קורה בגלל שהמקום שהגענו אליו זה שאין נרטיב משותף לי ולכתב מעבר לצד השני של החומה. זאת האמת, אנחנו לא מסתכלים על אותו סיפור, אנחנו לא מגדירים את אותן מסגרות, אין לנו את אותן משקפיים. אנחנו לא נוכל ברוב המקרים, אני לא אומר, יש יוצא דופן, ברוב המקרים לא נוכל להגדיר סיפור באותה צורה ולהסכים על איך הוא צריך לצאת בסוף. אני צריך את הגוף המתווך הבינלאומי הזה. מה זה אומר? זה אומר שהקהל הישראלי לא באמת יכול לדעת מה קורה בעזה, ולדעתי במשך עשורים גם לא אכפת היה לו. מה קורה בעזה, וזה עוד יותר נכון למה קורה בסוריה, שבמלחמת האזרחים, פשוט לרוב הקהל הישראלי, לא עניין אותם כהוא זה, מה קורה קילומטר מהגבול, ולא ידעו את ההבדל בין אבו דאבי לדובאי, וכתבי חדשות חוץ בישראל מסתובבים במשך עשורים מתוסכלים מזה שאין בכלל רייטינג. לחדשות חוץ, ואתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שהקהל הישראלי, שזה נוגע בחייו בצורה הרבה יותר אדוקה, כנראה יותר מכל קהל אחר בעולם, פשוט לא אכפת לו מחדשות חוץ? התשובה היא, אנחנו נכלאים בתוך בועות, והבועות האלה מיוצרות בין השאר בגלל הסביבה העסקית של גופי חדשות. ובואו נתאר את הסביבה העסקית הזאת. את כמה פייסבוק, ב-2011 כבר השתוללה מהפכת הסלולר, החדשות. עברו לרשתות חברתיות ולסלולר, האלגוריתמים של רשתות חברתיות עושים אה, אופטימיזציה לאינגייג'מנט, סוג הסיפורים שצף, סוג הסיפורים שמצליח להשיג טראפיק, כי גם ככה הפרסום עבר לפייסבוק ולגוגל, מאופיין על ידי האלגוריתם, הוא לא מה שאורכי החדשות חושבים, אורכי החדשות בעיתונים חושבים שהוא חשוב. בסופו של דבר, הכנסות של אה, אה, גופים עיתונאיים ירדו במעל ל-50% אחוז במהלך עשור וחצי, כשהם עברו בגדול לגוגל ופייסבוק. הצעד שמנגד הם עשו זה מעבר, שבעיקר הגיע אחרי 2016, אחרי עלייתו של טראמפ, למודלים של מנויים. ברגע שאתה עובר למודלים של מנויים, אתה, אתה מייצר תוכן שנועד לקהל המצומצם שמתכוון לעשות מנוי ל... פבליקיישן שלך, שהוא קהל שכמו שאמרתי מוגדר לפי מאפיינים של זהות, וזה המטריקות שאתה מודד את עצמך עליהן. אני, אם אני הניו יורק טיימס, אני מוציא סיפורים ליברליים, אני מוציא סיפורים עם גוון מסוים, כי זה מה שהקהל שלי רוצה, ומה שנוצר זה שדעות, ואני עושה פה הכללות, ויגידו לי, יש אסוציאטד פרס, ויש כזה ויש כזה, ו והרבה מהדברים צפים. אנחנו אוהבים הכללות, זה בסדר. אבל אני אשאל אותך אחרת, איך עיתונים משקרים? איך, איך, עיתונים, איך עיתונים משקרים בלי לשקר בפועל? אתה מכיר איזו את בדיחה ישנה, נדמה לי, שאיך אתה יודע שמשקרים בטלוויזיה? לא. היא דלוקה. Mm. לא. אז אני... אני אז, בוא נגיד, אני אתחיל מגילוי נאות. גילוי נאות שלי הוא שאני מאוד מאוד מעריך את עולם העיתונות, כן? יש לי תחביב מאוד משונה, אני קורא... כמעט כל ספר שמוציא עיתונאי או, או אנשים בתחום המוצר או, או בתחום ניהול החדשות, בעיקר בעיתונים, שיוצא בעולם. אני ממש עובר על, על כל הספרים האלה. אני חושב שעיתונאים בעולם הם, הם אנשים שעובדים נורא קשה, הם אנשים מפוצצים בכישרון, אנשים שלא תמיד מתוגמלים וזה משתנה משוק לשוק, אבל אני חושב שהעולם הזה מלא באנשים מאוד מוכשרים שגם באו... בגלל אידיאולוגיה. אני לא מאנשים שבאים ואומרים, התקשורת מנסה לשקר לכם. אני כן חושב שיש עניינים מבניים שהם סופר סופר משמעותיים בדרך שבה המציאות מתווכת לנו כקוראים, כצופים, כצרכנים של מה קורה בעולם סביבי ושל המידע הזה. אז אני אטען, אה, אה, בעוונותיי, שהדרך שבה התקשורת משקרת היא על ידי... הקטנה או הגדלה של החשיפה של סיפור מסוים, כן? אז הניו יורק טיימס, במשך שלוש שנים, הסיפור המרכזי שלו, שתפס כמעט כל כותרת ראשית בעיתון, היה חקירת, החקירה של, של הספיישל אה אה... קאונצלר של, של טראמפ. היה אפילו פרק של ה... ה daily, של, של הניו יורק טיימס, שבה... הם ראיינו ילד בן שמונה ששומע באופן קבוע את הפודקאסט, שידע לצטט לפרטי פרטים את מצב החקירה של טראמפ, והם הביאו את זה בתור עדות לכמה הסיפור הזה חשוב, במקום להגיד, זאת עדות לכמה התקשורת הופכת את הסיפור הזה לחשוב. עכשיו, אני לא בא וטוען שהסיפור הזה לא חשוב. הטענה שלי זה, האם הוא היה חשוב מספיק? כדי לתפוס את המקום של הכותרת הראשית של הניו יורק טיימס במשך שלוש שנים ברציפות. האם אין דברים אחרים לדבר עליהם? האם אין דברים עולמיים לדבר עליהם? האם אין דברים של טכנולוגיה לדבר עליהם? כלכלה, אקלים, בריאות, החמאס, וואטאבר. המקום שזה זכה לו, בעיקר לאור מה שאנחנו יודעים שהסתיימה החקירה הזאת ב... כלום ושום דבר, יטענו פובליקיישנס ליברליים, שאגב, אני נמנה על הצד שלהם, שזה לא נכון, פשוט הקטינו בחשיבות של החקירה. בפועל, החקירה הזאת לא הביאה לכלום. אם עורכים של הניו יורק טיימס צריכים היום להסתכל במבט לאחור ולהגיד, האם המקום שנתנו לסיפור הזה היה ראוי? אני חושב שאם הם יהיו כנים עם עצמם, הם יגידו שזה לא היה ראוי. ואגב, זה גם מופיע בספרים שהם מפרסמים אחרי זה. אז אני אגיד, הדרך שבה התקשורת... משקרת, זה על ידי חשיפה של סיפורים מסוימים, וזה שקוברים סיפורים אחרים או נותנים להם פחות מקום. זה הדרך הכי פשוטה. אתה לא צריך לשקר. השאלה היא איפה חשפת את זה, איפה שמת את זה בעמוד הבית, כמה טנשן נתת לדבר הזה, כמה מילים נתת לדבר הזה, כמה הפנית קוראים לכך שהדבר הזה הוא חשוב. והסטארט-אפ שאנחנו בואים, ש... בונים שקוראים לו אלכמיק, מנסה בסופו של דבר... עוד פעם לאט? אלכמיק. מה <אז> זה אומר? זה כמו אלכימיה, אנחנו לוקחים דברים ממקומות שונים ואנחנו מטיחים אותם. החזון שלנו והמטרה שלנו היא בסוף לשים את השליטה בידיים שלי ושלך, ולבוא ולהגיד, חדשות זה לא דבר שקורה מחוץ לנו. זה לא דבר שהוא איפשהו בעולם, אני רואה אותו בשמונה בערב במהדורת החדשות. זה נוגע בנו, וזה נוגע בנו בצורה מאוד מאוד כואבת. אני חושב שכל ישראלי ירגיש את זה באוקטובר. אין לנו ברירה, החדשות זה משהו שקורה לנו, אנחנו חלק ממנו, אנחנו קובעים את המציאות שלנו, כן? אז זה, זה כל מיני קלישאות של טק כזה, של, של העתיד הוא הדבר שאנחנו בונים בעצמנו, אבל זה מה שזה. אם הקהל ימשיך להרגיש שחדשות זה משהו שקורה בפיד של טיק טוק בזמן שהוא נמצא בשירותים, העולם הזה נמצא בבעיה אמיתית, ואני באמת מאמין בזה. והדרך להחזיר את השליטה... לידיים שלי ושלך היא לא כזאת פשוטה, היא לא כזאת פשוטה כי יש חברות טקים האלגוריתמים שלהם שאומרות מה אתה הולך לראות ויש ועדות עורכים אה, שקובעות מה יהיה בראש האתר, מה יהיה בקדמת העיתון המודפס, יש עדיין כאלה. ועדות עורכים? ועדות עורכים. ועדות עורכים, אולי אתה יודע בישראל מה זה ועדת עורכים, כן? יושב העורך הראשי עם, עם הצוות המצומצם שלו ומחליט. עכשיו... בסופו של דבר, אני בא וטוען, זה לא שהאנשים האלה לא חכמים, וזה לא שהאנשים האלה לא מתאמצים, וכן, אני חושב שעיתונות היא ביזנס, וזה ביזנס ש, שצריך לשלם לעובדים שלו וצריך להיות רווחי. אבל אני אומר, הדבר הזה חשוב מכדי שניתן אותו לידיים של כל כך מעט אנשים. אני רוצה לעשות פה איזושהי דמוקרטיזציה של הדבר הזה. אוקיי, אז... אחרי אוקטובר פנה אליי ירון הוליקר, את ירון אני מכיר למעלה מעשור, וירון אמר, בוא נחשוב ביחד על מה אנחנו יכולים לעשות ביחס לתחום החדשות. איך אנחנו יכולים לשנות את השיח? אני יודע שהרבה ישראלים מתוסכלים מאיך שמנוהל השיח על המלחמה בעזה בתקשורת העולמית, הדבר הזה נוגע בכל אחד מאיתנו. כולנו מכירים אנשים שנפגעו, כולנו... זה מקום מאוד רגשי, מאוד טריגרינג ל, לרוב הישראלים. אני חושב שזה הקפיץ את הבעיה הזאת בעיניים של הרבה ישראלים, אבל הבעיה הזאת הייתה שם הרבה מאוד זמן. והתשובות שהגענו אליהן ביחד, והדבר הזה כרגע הוא כבר חי וקיים, זה שאחת הבעיות שלנו זה שנתנו לסושיאל מדיה ונתנו... לגופי החדשות לכלוא אותנו בסוג של גטאות של מידע. ואנחנו אומרים, אנחנו רוצים לעזור לאנשים, לעזור לי, לעזור לך, לפרוץ את הגטאות האלה. איך אנחנו פורצים את הגטאות האלה? אז יש כמה אופנים. אחד האופנים שלהם זה שאנחנו משתמשים ב-Gen AI, ו-Gen AI, Generative Artificial Intelligence, זה בעיניי אחד התחומים שאני מתעסק בהם כבר, לא יודע, אה, שנתיים או, או, או יותר. התעסקתי בו גם בתוך ישראל היום, ואני מודה שזה אחד הדברים היחידים שגרמו לי בשנים האחרונות להישאר ער בלילה עם מחשבות מתרוצצות של מה אפשר לעשות עם זה. ולאן זה לוקח אותנו? לאן זה לוקח אותנו כעיתונאים? לאן זה לוקח אותנו כאנשים? לאן זה לוקח אותנו כאנושות? בעיניי זה באמת אחד התחומים הכי מרגשים, גם הכי מסוכנים שיכולים להיות, והתעסקתי בזה לא מעט. Uh, עכשיו, אחד הדברים ש, שהבנתי בתקופה הזאת היא שאחת היכולות הכי חזקות שיש לג'נרטיב AI זה להשתמש בחומרי מקור ולהתיך אותם, לפרק אותם ולהרכיב אותם מחדש. אז מה שאנחנו עושים באלכימיקס זה אנחנו אומרים, קח נושא חדשותי, הנושא החדשותי הזה יכול להיות פוליטיקה, הוא יכול להיות מלחמת ישראל-עזה, אם אני בוחר נושא באקראי, הוא אוסף את החדשות מכל העולם בנוגע ל... סיפור עיתונאי, נגיד נתניהו אמר שתהיה כניסה לרפיח למרות דבריו של שר החוץ הצרפתי. אני לוקח אה, אה, ידיעה חדשותית מהיום בבוקר. כן. הדבר הזה מתפרסם באלפי אתרים בעולם. רובם, רובם הולכים להסתמך על מה שכתבו בערך עשרה אתרים. כן? הסוציאטד פרס, רויטרס, וול סטריט ג'ורנל, ניו יורק טיימס, וושינגטון פוסט, דה גארדיאן, הרשימה ידועה לכולם. כן. 90% מהמידע שיפורסם על הידיעה הזאת הוא בעצם סירקולציה מחדש של דברים שהתפרסמו בעשרה המקומות האלה. נקרא לזה טיר 1, נקרא לזה אינטרנשיונל מידיה. אבל יש לנו עוד עשרות אלפי אתרים, ביניהם ויינט, ישראל היום, וואלה, N12, האתרים הישראלים. יש לנו את האתרים הערביים, יש לנו את דוהה פרס, יש לנו את אל ג'זירה, יש לנו עשרות כאלה. כל אחד מהם הולך להביא איזושהי שארית. מעבר למה שפורסם, הוא הולך להביא את נקודת המבט שלו, הוא הולך להביא את נקודת המבט של הקהל שלו. ושם מסתתרים דברים שהם נורא מעניינים, כי הם לא עברו את הפילטר של אותה ועדת עורכים בלונדון או בניו יורק סיטי, הם בעצם נותנים את נקודת המבט של מי שיושב כאן עם רגליים על הקרקע ורואה את הדברים בצורה קצת שונה. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד מתורגרים, טריגרד. ממלחמת עזה, מה קורה ישראל חמאס, אבל אתה יכול להסתכל על זה גם על מקומות שאנחנו יותר רחוקים <חוק> רגשית מהם. אתה יכול להסתכל על זה רוסיה אוקראינה. <חוק> אני נותן ערך לקורא בזה שאני מביא לו את כל ההיקף של החדשות שפורסמו על הנושא. עכשיו, איך אני עושה את זה? לקחנו נושא, הבאנו את כל הפרסומים החדשותיים, מאחורי הקלעים אנחנו מפרקים את כל המידע לטענות אטומיות. יש... פרוססים, כן, אלגוריתמים שרצים מאחורה, לוקחים את כל הדבר הזה, מפרקים את זה, מכניסים את זה לדאטאבייס, מאגדים את כל הטענות ביחד, נגיד הטענה המרכזית, נתניהו אמר שהוא הולך, שישראל הולכת להיכנס לרפיח, ויגיד, אמרו את זה בוושינגדון פוסט, ואמרו את זה בוויינט, ואמרו את זה באלג'זירה, וייתן לך את כל הרשימה. אחרי זה זה ייתן לך את רשימת הטענות שהובאו רק על ידי הצד הישראלי. או שזה ייתן לך את רשימת הטענות שהובאו רק על ידי הצד הערבי. עכשיו אפשר גם ללכת, אני יכול לפחות בעתיד, כן, בינתיים המערכת שלנו היא די נאיבית בנושא הקלאסטרינג, להגיד, אני הולך לתת לך כל צד שאתה רוצה, נקרא לזה הליברטריאנים מול השמרנים טכנולוגית. אני אומר, יש את הפול ספקטרום של דעות, אני יכול גם להתייחס לקורונה, או קוביד, כן? יש את הצד של האנטי-ווקסר, זה עכשיו היה דיון... אדיר בארצות הברית לפני שלוש שנים, מה אנחנו עושים עם מתנגדי הקורונה. בעיניי זו דוגמה רלוונטית, כי היא גם נגעה לכולנו והיא גם פחות רגשית, לפחות עבור רוב הקהל. והשאלה הייתה, מה אנחנו עושים עם אנשים שטוענים שאין קורונה בעולם ולא צריך להתחסן? אגב, הרבה מקהילת הטק בישראל... אה, לא הייתה טענה שאין קורונה, זה, זה שני דברים אה, לא, לא קשורים, אבל אוקיי. רגע, לא הבנתי מה אתה אומר. אני אומר שמתנגדי החיסונים, יש להם בעיה עם החיסונים, הם לא, הם, אין טענה שלא הייתה קורונה. או שהיא פחות חשובה ממה שעושים ממנה ולא צריך להתחסן, ושאין תמותה עודפת. ת, תן לזה כל וריאנט שאתה רוצה. עכשיו, איך התמודדו עם זה בתקשורת? יש אה, אה, שלוש דרכים שלפחות הספרות האקדמית מתייחסת, ומה שאנחנו רואים בעולם האמיתי, למה עושים עם מה ש... הממסד או גופי התקשורת תופסים כמיסינפורמיישן. אז יש את הגישה הראשונה, שזה להפנות אצבע ולהגיד, אתם טועים. דירקטור פראצ'י בארצות הברית, הסתכל על מתנגדי החיסונים ואמר, אתם טועים. אז אני אבוא ואיתן, מעבר לעניין הערכי של אתם כן טועים או לא טועים, אני כן חושב שהם טעו. לא יודע מה עמדתך, זה לא משנה. זה לא רלוונטי. השיטה הזאת היא לא, היא לא עובדת. היא לא עובדת. It backfires. ההפך, היא רק מבצרת אנשים בעמדותיהם. למה היא מבצרת אנשים בעמדותיהם? כי זה לא קשור לטענה עצמה, זה קשור לקבוצות זהות. זה לא משנה מי צודק, זה משנה האם הוא מכפיש את הקבוצה שלי, האם הוא אומר עליי דברים רעים, האם זה שאני טועה, האם זה שאני חושב ש... שלא צריך להתחסן, האם זה אומר שאני טיפש, או זה אומר שהבנתי את הקנוניה? עכשיו, אם מישהו רוצה לפרק מבנים שאני רקמתי במשך עשר שנים לתוך החיים החברתיים שלי, יצאתי להפגנות, אה, אה, הילד שלי לא הלך לטיולים בבית ספר, אני מושקע בזה רגשית בצורה יוצאת דופן. אם מישהו יבוא ויגיד לי, אני טועה, הוא חושב שזה הולך לעבוד, אז השיטה הזאת לא עובדת בגדול. יש שיטה שנייה... שמצאו הרשתות החברתיות, אנחנו נעשה מודריישן, אנחנו נמחק את הביטויים האלה שאומרים שלא צריך להתחסן מהרשת החברתית, אבל זה קופץ בכל מקום אחר. זה עובר לטלגראם, זה עובר לוואטסאפ, זה עובר לפורצ'אן, ההפך, זה מחזק את הטענה. עכשיו אני גם רואה שהממסד בהובלתו של ביל גייטס דואגים לצנזר אותי. אני בטוח צודק. השיטה הזאת... כשלה עוד יותר, מעבר לזה שהיא גם בלתי אפשרית מבחינת לעשות אותה בפועל, למרות שיש עשרת אלפים מודרייטורס של פייסבוק. ומה השיטה השלישית? השיטה השלישית, אני קורא לזה, אתם מחזיקים את האייפון לא נכון. השיטה שבה אומרת, לציבור אין אוריינות מספקת בתקשורת. אפילו ממשלת פינלנד מאמנת תוכנית שלמה שבה מנסים ללמד את הפינים לקרוא תקשורת יותר נכון, כדי שהם לא ייפלו למניפולציות הרוסיות. אתם לא מחזיקים את הטלפון נכון. כל השלוש שיטות האלה כשלו בצורה מהדהדת בעשורים האחרונים. יש שיטה אחת שלא כשלה. השיטה הזאת היא שיטה של להביא מסר מאנשים ששייכים לשתי הקבוצות, שאני קורא לזה in betweeners. מה זה אומר? אם יש לי מישהו שרוצה... יש, שרוצ... אגב, אם אני קראתי את המאמר ששלחת לי, מאוד אהבתי אותו. מאוד אהבתי אותו, כמובן. <laughs> איך אמרו לי פעם? אתה, אתה אוהב, כאילו, אוהב שאומרים ש... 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 מה שאתה אומר. <laughs> כי אני בדרכים שלי, לא אקדמיות, הגעתי, למע... ראיתי דברים דומים, הגעתי למסקנות דומות, ופה אני לא אצטט את עצמי, אני הבנתי שיש גם ביטוי לא שלי, שאני נתקלתי בו, שנקרא Outliners, שזה אנשים שנמצאים בתפרים בין קבוצות סוציולוגיות מסוימות, ומה... או אני קורא לזה, פה זה כן שלי, איזושהי רקמת חיבור. זאת אומרת, אנשים... הדוגמה הכי טובה בישראל זה המתפכחים למיניהם, זאת אומרת שמאלנים לשעבר, לדוגמה. כן, או, או ימנים שהתפכחו. הטענה שלי זה, אתה לא שופט את הטענה כשלעצמה. אני אתן לך את הדוגמה הכי פשוטה ל, למה אתה לא שופט את הטענה כשלעצמה. הטענות שנכתבו בטורי פרשנות בעיתונים ליברליים בברזיל סביב משפטו של לולה, לולה, זהות לחלוטין, ואני מציע לכל אחד שרוצה לעשות את הניסוי הזה ולהשוות את זה, לטענות שנשמעו בעיתוני הימין סביב משפטו של נתניהו, ולולה הוא סוציאליסט, ונתניהו הוא נתניהו, וזה אותן טענות בדיוק, וזה לא שינה לאף אחד שהמערכת המשפטית רודפת אותו, שזה ממניעים פוליטיים, ש... וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, אבל הטענות שלעצמן היו פשוט שכפול מדויק, ומצד אחד בימין בברזיל קפצו כנשוכי נחש, מה פתאום? אה, אה, לולה הוא מושחת, איך אתם יכולים לטעון את זה? ובישראל, אה, אה, השמאל קפץ, מה פתאום? נתניהו הוא מושחת, איך אתם יכולים לטעון את זה? והתשובה היא, זה, אני אפילו לא שופט פה את הטענות אם הן נכונות או לא נכונות. בעיניי הן גם נכונות וגם לא נכונות, זה לא משנה. מה שאני אומר זה, אנחנו קובעים אותם לפי קבוצת היחוס שלנו, לפי קבוצת הזהות שלנו. הדרך היחידה לשבור את המחסום הזה, זה להביא מישהו מתוך קבוצת היחוס שלנו, או לפחות שהוא שייך לשתי הקבוצות ביחד, כדי להתחיל לייצר דיאלוג. אם אני חוזר לתחילת השיחה בינינו על הניסיונות שלי לשתף פעולה עם עיתונאים פלסטינים, אז אני אטען, כדי לכונן נרטיב משותף, סט של טענות. שאנחנו יכולים להתייחס אליהם ביחד כדי לקחת את הדיאלוג למקום קדימה, אני צריך דבר כזה. אז מה שהמערכת שלנו עושה, היא לוקחת את הטענות מכל המקומות, והיא מציפה אותם, והיא אומרת, על זה יש קונצנזוס, את זה מציג צד אחד, את זה מציג צד אחר. עכשיו, זה, זה, זה טקט אחד. תן okay, לי רגע לקטוע אותך. אתה הראית לי בעצם איזושהי הוכחת התכנות של מה שאתם עושים, ואני אתאר את זה, ותקן אותי אם אני לא מדייק. וקודם כל דיסקליימר קצר, מה שאתה הראית לי זה באמת רק איזושהי הדגמה של האופן שבו, הבסיסי שב, שבו אתם פועלים. זה לא אומר שככה אה, המוצר ייראה, ככה הוא יושק. זאת אומרת, זו נקודת המוצא. ונקודת המוצא, מה שאתה הראית לי זה כזה דבר. הראית לי משהו שנראה כמו אתר חדשות בסיסי, סלאש בלוג, שבו יש אה, כותרות של נושאים שנמצאים ב, בראש סדר היום. אתה רואה את הכותרות כמו באתר חדשות רגיל, וברגע שאתה נכנס, אתה נכנס למשהו שנראה כמו דווקא טבק כמעט רגיל. ובו, בעצם במקום שיהיה סיפור עם התחלה, אמצע וסוף, יש משהו ש... בעצם איזשהו סיכום של איך רואים את אותו נושא אה, בעשרות כלי תקשורת בעולם. זאת אומרת, הוא נותן לך איזושהי אה, אגרגציה של מידע, כמו שיש לך למשל... פורטלים היו לך פעם או אתרי אגרגציה, פה אגרגציה נמצאת פר נושא בדף הכתבה הזאת. זאת אומרת, אתה נכנס עכשיו לידיעה על משהו, במקום לראות איזושהי התפתחות של נושא ליניארית מסופרת בסיפור, אתה רואה אוסף של כותרות שאומר, זה נמצא בקונצנזוס, זה נמצא... מחוץ לקונצנזוס, ואז גם שם. למשל, יש בו, יש למשל איזשהו סיפור ישראלי, אז אתה אומר, כל המדיה אה, בעולם, אה, סליחה, משהו של ישראל במזרח התיכון, שקשור בישראל והערבים, אז אתה רואה בהתחלה את כל הדברים שמשותפים לכל המדיה המיינסטרימית, העולמית, אחרי זה אתה אומר, אלה הדברים שמודגשים אה, במדיה הישראלית. שהם ייחודים למדיה הישראלית, אלה הדברים, 1, 2, 3, 4, 5. אחרי זה, אלה הדברים שמודגשים במדיה הערבית, 1, 2, 3, 4, 5. ושוב, הדברים שמודגשים במדיה הערבית זה דברים שלא, אלה הדברים שייחודיים לה, שהם לא מופיעים בכללית או בישראלית, וכולי וכולי. וכו. עד כאן אני מדייק? כן, עכשיו, הדיסקלמר שנתת, שזה השלב הראשון, זה נורא נכון, כי, כי מה שמכוון אותנו מבחינת חזון, ואני צריך אחרי זה לחזור לבקר את הדבר הזה, כי... השאלה היא איך בונים את זה, כן? אני, אני שם פה אה, נקודת פתיחה לנושא אחר של איך בונים פלטפורמה של חדשות, כן? אני, אני אגיד מה אני לא מניח כשאנחנו יוצרים את החברה הזאת. אני לא מניח שאנחנו נוציא תוכן ויהיה שם קהל. אני לא מניח שתוכן טוב, המשמעות שלו היא הצלחה. אני לא מניח שהפצה נוצרת מעצמה. כל מיני הנחות כאלה ש, שתעשיית התקשורת אה, מתעסקת בהן, או לחזור על אותו מודל שוב ושוב ושוב, ולא להבין למה הוא מצליח מחדש, כי יש לנו הרבה מאוד כישלונות שאנחנו רואים בתעשיית התקשורת. אנחנו גם לא אמורים להיות פאבלישר, כן? אני לא מתכוון להיות, אני לא מתעתד להיות גוף עיתונות. אני אומר שאני מעביר את העיסוק בחדשות לידיים שלך. ואני עושה את זה בשתי צורות. שנייה רגע, אז בואו בוא נעשה רגע סדר עד עכשיו. אתה, אנחנו מסתכלים על שרשרת האספקה של המידע החדשותי. ו אני חושב שאני יכול לזכור מתי נחשפתי לביטוי הזה שנקרא בכלל שרשרת אספקה. זה משהו שהוא מאוד חשוב שאנחנו מדברים על, על, על תעשייה, על ביזנס. אנחנו יוצאים פה מהעולם הזה בעצם של קונה מוכר, אנחנו נכנסים פה לעולם הרבה יותר מורכב של... מישהו מוכר למישהו, מוכר למישהו, מוכר למישהו, או חברה המייצרת לחברה, מייצרת לחברה, מייצרת לחברה. בסוף הרבה גורמים מוכרים אחד לשני, ובסוף זה מגיע לצרכן. אתה מסתכל על המפה הזאת של ייצור מידע, או ספציפית מידע חדשותי. ואתה, מנקודת המבט שלך, כמי שעוסק בזה הרבה זמן, אתה רואה את כל שרשרת הערך, איך זה מתחיל מאירוע שקורה בעולם, איך הוא עובר דרך כל מיני בלוגים, ואתרים, ורשתות חברתיות, והעולם הזה נורא מורכב. אני לא הולך עכשיו להגיד איך הוא בנוי, אני שואל אותך, מה אתה רואה שם מבחינת איך שהוא בנוי? איפה אתה מציע משהו בשר... בשרשרת הארוכה הזאת של יצרנים? ולמי אתה מציע את זה מבין הספקטרום הרחב של אה, צרכנים או יצרנים אחרים? אני אתחיל מהסוף. השאלה שלך היא שאלה ששואלים אותנו הרבה, ושוב, אני אהיה חייב... אחרי זה לחזור ולהגיד מה אנחנו עושים עכשיו מול, מול החזון. אבל מי הקהל המיועד לסוג כזה של חדשות שהולכות ואוספות את הדברים מכל העולם ומאגדות את זה בצורה אינטליגנטית יותר או, או פחות? אז, אז אני אבוא ואטען, והטענה שלנו אה, אומרת שהתקשורת במהלך העשור האחרון הלכה לכיוון מאוד מאוד מוגדר של שבטיות. של נקודת מבט מאוד ספציפית, ויש קהל מאוד גדול שרואה את עצמו כאינטליגנטי, עצמאי, עם מחשבה משל עצמו, שאומר, אני יכול לקבל את נקודת המבט של חמאס בעזה. הדבר הזה אולי לא נעים לי, הדבר הזה אולי לא כיף לי, אני בהחלט יכול לכעוס על זה, אבל אולי כדאי שאני אדע את הדבר הזה, כי כולנו נמצאים באותו עולם. ואף אחד לא הולך להיעלם פה, אין שום צד שהולך להיעלם. אז אם אני לא אכיר בנרטיב של הצד השני, מצבי פחות טוב, או המטאפורה שאני מעדיף להשתמש בה, יש פה שני אנשים בסירה. אני אולי חושב שהבן אדם השני מטורף, אבל שנינו צריכים ביחד לחצות לגדה השנייה, אז אולי עדיף שאני אבין לפחות מאיפה הוא מגיע. ואני חושב שיש ואני חושב שיש קהל גדול כזה. אנשים אומרים לי, זה קהל נישה, זה קהל של גיקים, זה קהל של, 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 של אנשים מקצוענים. לא. זה אנשים שמחפשים לקחת בחזרה את השליטה על המידע שהם מקבלים, כי הדבר הזה משנה את החיים שלנו. אז זה דבר אחד. הדבר השני שאני אבוא ואני אטען, אנחנו הולכים מבחינה גיאופוליטית לעולם שהוא, באנג, באנגלזית, מולטי פולר, כן? זה לא רק ארצות הברית שקובעת מה הולך להיות בעולם, זה גם סין, זה גם רוסיה, זה גם הודו. יש המון מקומות בעולם, ואין נטפליקס של העולם. אין... פלטפורמת חדשות שמצליחה לייצר לך גם את החוויה המקומית וגם את החוויה העולמית בצורה שהיא מספקת. אני אחזור למה שאמרנו בהתחלה, אם אני הודי שקורא על הודו בניו יורק טיימס, אני לא עושה את זה כדי ללמוד על הודו, אני עושה את זה כדי להבין מה הפרספקטיבה האמריקאית על הודו ועל ממשלתו של מודי, שהיא בדרך כלל לא שבעת רצון מהמאפיינים היותר לאומניים בממשלתו של, של מודי. אבל אין לי פלטפורמה שבאה ואומרת, נכון, אתה הודי, אבל בוא תראה גם אומרים מה אומרים מה אומרים מהצד השני של הגבול בפקיסטן, או מה העמדה האמריקאית, וגם מה העמדות ההודיות. אז אני אגיד לקהל הזה נוסף, הקהל של אה, אה, Global Internationalists, או International Globalists, לא משנה איך תגיד את זה. זה חלק שני, ויש את הקהל שאנחנו פשוט נקרא לו... מתוסכל מנוף המדיה הנוכחי. הקהל הנורא גדול שאומר, אני לא כל כך יודע מה לא בסדר, אבל אני מרגיש שמשהו ממש ממש לא בסדר, ואני רוצה משהו אחר. ושוב, אני לא אומר את זה מנקודת המבט של, יש הרבה אנשים. לפחות משיחות לא פורמליות בינינו נראה שגם אתה נמנה עליהם, שחושב שהתקשורת לא רק שהיא לא עושה עבודה טובה, אלא היא עושה את זה במזיד. אני לא חושב שהתקשורת עושה עבודה לא טובה במזיד. אני חושב שהתקשורת אה, נמצאת במערך אילוצים כלכליים מאוד מסובך, שזה קשור לרצפת הייצור של תעשיית החדשות. היא נמצאת בתוך עולם שמשתנה נורא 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 מהר, גם מבחינה טכנולוגית, גם מבחינה גיאופוליטית, גם מבחינת... צורות ממשל והיא כאילו לא מספיקה לעמוד בקצב הזה. אבל התוצאה הסופית, אני חושב, ואני חושב שאחרים חושבים, היא לא מספקת, מעבר לזה שגם התקשורת במשך אה, שני עשורים מנסה להתמודד, שני עשורים וחצי מנסה להתמודד עם תופעת האונליין, ועד היום לא לגמרי פיצחה את, את תופעת האונליין, ואז עוד זרקו אליה את רשתות חברתיות ואת מבול המידע, והיא בכלל לא יודעת מה לעשות עם זה. אז אני אומר, יש פה תעשייה שעוברת אבולוציה איטית, בזמן שההתקדמות היא הרבה יותר מהירה, ואני אחזור למקום של איך אני רוצה להחזיר את הכוח לידיים של הקהל. אז אמרנו, אני מציג את מלוא הפרספקטיבות, אבל, אבל זה לא נעצר שם. אני רוצה לקחת את הכלי הזה ולהגיד, קח את זה אתה. אתה תהיה המחבר של הסיפורים. אני בעצם יצרתי כלי שעושה דמוקרטיזציה לעיתונות. למה? כי זה מביא לך, זה בעצם כמו אנליסט אוטומטי שהלך וקרא 30 דיווחים בשבילך, אבל הוא מצטט, הוא לא מצטט, הוא עושה פרפרזה מדויקת על הקלאסטרים של הטענות שהופיעו במדיה לפניך, לא בשונה מעשרות אלפי עיתונאים בכל העולם שמסקרים חדשות בינלאומיות ואין להם אה, מגע ישיר ל, ל, למקורות. אז אני רוצה לשים את זה בידיים שלך, ומה תוכל לעשות? אתה תוכל להגיד, הדבר הזה מעניין אותי. אני רוצה להוסיף לזה את הפרסום הזה, ואת הפרסום הזה, ואת הבלוג הזה, ואת הפודקאסט הזה. אני רוצה לעשות את זה בטון כזה או אחר. אני רוצה להתמקד רק בטענה הזאת. בסופו של דבר, הפלטפורמה, כמו שאנחנו מדמיינים אותה, תאפשר לך הרבה יותר שליטה. דף הבית, דף הבית של אתרי חדשות, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, בסופו של דבר הוא שכפול מדויק של העמוד הראשון של עיתון. יש לי מצבור ידיעות שעורכים חשבו שהם יותר חשובים. ההבדל בין דף הבית לעמוד הראשון זה שבדף הבית הידיעות מתחלפות לאורך היום. אבל בסופו של דבר שניהם סאבסטים של כתבות שכתיבתן אושרה על ידי עורכים, והם החליטו להציג את זה במקום בולט לקורא. יש דרגות משתנות של, של פרסונליזציה. אנחנו הולכים לעשות משהו אחר. שאלה עד... קטנה, מה ההבדל... בואו רגע אני, כאילו תמשיך את מה שרצית לומר. אני רוצה בנקודה הזאת להבין מה ההבדל בין מה אתם עושים שפרומפ טוב לג'ט ג'י פי טי לא נותן. זאת אומרת, אם אני אומר list me, the cons and pros וכולי וכולי באשר לסאבג'קט כזה וכזה, בקיצור, פרומפט טוב ל-chat GPT שאומר לי, תסתכל על נושא וכזה ותחלק לי את עיקרי הטענות בקונצנזוס ועיקרי הטענות שטוען צד א', ב' וג'. אז יש פה, התשובה הזאת היא מורכבת, היא מתחילה בזה של אתה מוזמן לנסות את זה עם chat GPT. זה פשוט לא עובד, מעבר לזה, אין לו את שכבת הריל-טיים, לפחות לא, לא כרגע, אבל מעבר לזה שאין לו את שכבת הריל-טיים, הדרך בין חדשות לבין המקום שבו נמצאים large language models היום, דורשת בנייה של סטאק טכנולוגי שתגשר על העולם הזה. בעצם מה שאנחנו בונים זה מערכת שמחברת בין עולם החדשות לבין מודלים של LLM, שזה דורש הרבה מניפולציות, זה דורש להבין מתי פורסמה הידיעה, זה דורש להבין מאיפה היא התגלגלה, האם עושים סינדיקציות, זה דורש לעשות... ערימה גדולה של שלבים, ואגב, אנחנו בעצמנו מופתעים מכמה הדבר הזה דורש התעסקות מעבר למה שהיית מצפה, אבל התשובה היא, ללא הסטאק הזה, שאנחנו בונים אותו, זה פשוט לא אפשרי. זה דבר אחד. אבל הדבר השני, והוא יותר חשוב, מערכת... הבקרים והשליטה שאנחנו נותנים ליוזרים, רוב המשתמשים לא יודעים איזה חדשות הם רוצים עכשיו לחפש. אתה צריך לה, לה, להתחיל את הפעולה הזאת מאיפשהו. אתה צריך להציף דברים בצורה שתייצר דיאלוג, אז זה השלב השני של מפה אתה יכול להתחיל. והשלב השלישי, והוא הכי חשוב, אני צריך לייצר לדבר הזה קהילה של אנשים שרוצים לקרוא את זה. שמה זאת הקהילה הזאת? הקהילה הזאת זה אנשים שא', מוכנים להיחשף. למלוא הפרספקטיבות, מוצאים בזה ערך ורוצים לייצר דיון שהוא לא רעיל אונליין. היום אם תסתכל על טוקבקים, אם תסתכל על טוויטר, אם תסתכל על רוב הרשתות החברתיות, הן לא מצליחות לייצר דיון ציבורי אפקטיבי. בפועל, הדיון הציבורי באונליין מת, הוא לא קיים. כל מה שיש שם זה חרחור ריב. אתה לא יכול לעשות את זה בלי להתעצבן. זאת אומרת, אתה לא איבדת אמון באנושות? אמונה באנושות, ובכך שיש סגמנט מספיק משמעותי של קהל, של Truth Seekers, של אנשים טובים במרכאות או לא במרכאות, שרוצים משהו אחר חוץ ממכונות הרעל שמתקיפות אותן מכל עבר. כן, אבל עכשיו אל מול האידיאולוגיה אני צריך לחזור ולהגיד איפה אנחנו נמצאים מבחינת סטארט-אפ. צעיר בתחילת דרכו, נטול אשליות לגבי היכולת להצליח ולהקים פלטפורמה חדשותית שהיא consumer facing, שזה אתגר בתור סטארט-אפ מאוד מאוד גדול. אז מעבר לשאלה על ChatGPT, שהבנתי פחות או יותר למה, למה קשה יהיה להשתמש בכלי הזה, בעיקר לצרכים של חדשות, אני אשאל אותך עוד שאלה ואני גם אענה עליה. אני אשאל אותך ואני גם אענה עליה בעצמי. <años> גוגל ניוז, הם לא הפאבלישרס הגדולים, אבל הרשתות החברתיות והביג טק, לא מתישהו יוכלו לעשות משהו דומה, כי יש להם נגישות עצומה גם לדאטה וגם למשאבי מחשוב. התשובה שאני יכול לתת בשמך היא שאין להם שום אינטרס. הם מונעים מאינטרסים אחרים. אחד המציאות העגומה היא שתחום החדשות אל מול התחומים שהם מתעסקים בהם איננו אטרקטיבי כלכלית. ולכן כשהם באים לקבל את ההחלטות שלהם, כמו שראינו עד היום מפייסבוק, כן? פרנסס האוגן שהייתה אה, בצוות המחקר של פייסבוק, יצאה ב-2021 עם אה, היא חשפה מסמכים פנימיים של פייסבוק והיא אמרה, פייסבוק בחנה את האפשרות הזאת של אינביטווינרס היא בחנה את האפשרות של להציף ולתת חשיפה יותר גבוהה לדעות הביניים. מה שהיא גילתה זה שזה זה מוריד את ה-engagement time, ולכן היא ביטלה את זה, כי פייסבוק צריכה לתת דין וחשבון לבעלי המניות שלה. מאותה סיבה, אין אינטרס לא לגוגל ולא לפייסבוק ולא למייקרוסופט, שמשאביהן והאינטרסים שלהם מופנים לתחומים שבהם האפסייד הכלכלי פשוט הרבה יותר גדול, ולכן זה לא הולך להגיע מצידן. זאת התשובה הפשוטה שלי. אני יכול להכניס פה גם רגולציה, אני יכול גם להכניס פה למה זה, לא, למה זה נגד האינטרס שלהם בהרבה הרבה מקומות אחרים, אבל אני חושב שהדבר החשוב הוא לבוא ולשאול... מה האינטרס? איך אנחנו מייצרים ערך ייחודי? איך אנחנו מייצרים משהו שעובד בשביל המשתמש ולא עובד בשביל החברה? עכשיו, אם אלכימיק אי פעם תהיה חברה גדולה, אז אנחנו נגיד, הערך שלנו מגיע מתוך המקום הזה של לתת את הערך למשתמש. זה, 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 על זה אנחנו קמים. אין לנו ביזנסים אחרים שאנחנו צריכים לשרת אותם. כדי לעשות את הדבר הזה. אנחנו חיים מהערך שאנחנו מייצרים למשתמשים, והדרך שלנו לכונן סוג של קהילה חדשה. אבל, אבל שוב, אני אקח את זה תן לי איזה use case, בהזדמנות הזאת פה נראה לי המקום לבקש עוד use cases, שתתאר איך, משתמש, איך משתמשים, איך אפשר כרגע להשתמש במה שאתם עושים, לעזר בו בתור אה, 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 design partners, בין אם אתה, אם הוא בלוגר או, או מנהל ערוץ בטלגרם, ואם תוכל להגיד מה נעשה היום, ולתת עוד דוגמה של use case 1 או 2 בהמשך, שהם קצת יותר קונקרטיים. כן, אז יש מלא use cases, אנחנו בנינו את המנוע הזה, ואנחנו, אתה יודע, בשלבים הראשונים פשוט יצרנו קבוצת וואטסאפ די קטנה, לא זוכר כמה, 120 משתמשים, והתחלנו להריץ להם תוכן שיוצא עם המנוע שאני יצרתי, ירון השותף שלי יצר, בצוות שלנו הקטן יצרנו והוצאנו את זה החוצה כדי להתחיל לקבל פידבקים. אז אחד הפידבקים הראשונים זה... יש בזה הרבה ערך. אני, אני מדבר בין השאר עם אה, אחת היועצות אה, הפוליטיות הבכירות בארצות הברית, והיא אמרה, זה החליף אצלי הרבה אתרי חדשות, כן? זה, זה עושה לה הרבה יותר עבודה בבת אחת. אבל מה שגילינו זה שהכלי הזה הוא מאוד מאוד רחב. אז היום סקייס הראשון שממנו אנחנו מתחילים, וזה גם הדרך שבה אנחנו מתקלים בעיה שקוראים לה Cold Start Problem, כן? איך אתה מתחיל פלטפורמה שיש לה גם צד של יוצרים וגם צד של צרכנים, כי... למה שהיוצרים יעשו משהו אם אין עדיין צרכנים, ולהפך, כן, <coughs> לזה קוראים הכל סטארט פרובלם. אז אנחנו מתחילים מהמקום של הפצה, כי אנחנו מבינים את המגבלות של מה זה ליצור פלטפורמה חדשותית. הדרך שאנחנו עושים את זה, זה על ידי חבירה לגופי חדשות קיימים, שאנחנו הולכים לייצר עבורם תוכן באמצעות המנויים שפיתחנו, במודלים עסקיים של רבשר, שגם לא דורשים מהם להוציא כסף מהכיס, זה אומר שהם יכולים... להוסיף תוכן, זה אומר שאנחנו מקבלים הפצה לפלטפורמה שלנו, זה גם מחזק אותנו, ופה אני ממש נכנס לדברים טכניים, זה מחזק אותנו ברנקינג של SEO, שנותן פתרון לכל מיני בעיות של הפצה. אנחנו הולכים לחבור לאינפלואנסר, שבאים ואומרים, כשאתה היום אינפלואנסר, אתה צריך לייצר תוכן לרשתות חברתיות. יש אינפלואנסר שמתעסקים בדברים שקשורים לחדשות, מה קשור לחדשות? בערך כל דבר שאנחנו יכולים לחשוב עליו קשור לחדשות. אם זה אוכל, זה מופיע בחדשות, אם זה אופנה, זה מופיע בח זה סלבס, ובטח ובטח אם זה פוליטיקה או ממש Hardcore ניוז. והאינפלואנסר האלה משקיעים שעות מחייהם, הרבה שעות, הרבה פעמים, במיוחד אם, אם אנחנו חושבים על, נקרא לזה, המסבירים הישראליים, כדי לייצר את התוכן הזה, ובסופו של דבר מגלים שהם לא הצליחו להגיע לצד השני. כל מי שהגיב להם הוא מתוך קבוצת היחוס שלהם ושהם לא הצליחו לשכנע בן אדם אחד ברשתות החברתיות כי האלגוריתם עבד נגדם. אבל זה לא רק שהאלגוריתם עבד נגדם, הם גם לא נתנו לצד השני במה להאחז. הצד השני לא קיבל שום אחיזה בסיפור. אז אני בא ואני אומר לאינפלואנסרים, כשאתם עובדים עם הכלי שאנחנו יצרנו, לא רק שאתם מייצרים את התוכן הזה הרבה יותר בקלות, אתם גם מייצרים אותו ממוסמך, אתם מפנים לאתרי חדשות, אתם מציגים לצד השני את הפרספקטיבה שהוא רגיל אליה. אחד הדברים המדהימים שגילינו מהפעילות המאוד מצומצמת שלנו ברשתות חברתיות עד עכשיו, זה שמגיבים לזה משני הצדדים. למשל, כשאנחנו כותבים על חמאס ועל ישראל, מגיבים לזה בצורה חיובית. גם ישראלים וגם פלסטינים, שאני חושב שבהינתן האקלים הנוכחי והמקום שאנחנו נמצאים בו, זה הישג די מדהים. אם אתה יכול לתת דוגמה של... קונקרטית יותר. זאת אומרת, מה שנראה לך, אם זה עיתונאי שמוצב בארץ זרה, או מנהל ערוץ בטלגרם, או בלוגר. שוב, כל נושא... אני הייתי בפגישה עם בכיר בעולם התקשורת האירופאי, לפני תקופה לא ארוכה, אז כהכנה לפגישה פשוט השתמשתי במנוע והרצתי אותו ואת כל הצוות שלו וסקרתי את כל הפרסומים החדשותיים סביב אותה אישיות וסביב העיתון שהוא עובד בו ופשוט בתוך עשר דקות היה לי אקזקיוטיב סאמרי על כל המהלכים של החברה על מה עשה אותו אדם, זאת אומרת, במובן הזה המנוע עבד בשבילי. אבל אם אני חושב על מישהו שאחד הדברים ש, שגרמו לנו לחשוב על זה, אנחנו חשבנו על זה מראש כפלטפורמה של פאבלישינג, כן? אנחנו נייצר את התוכן, אנחנו נעשה לזה איזושהי רמה של אוטומציה. אבל כשבנינו את קבוצת הוואטסאפ, אחד הדברים המעניינים שקרו זה שהתחילו להגיע incoming requests, queries, כן? תריץ לי את. תריץ לי את. יש נושא שעכשיו מטריד אותי. עכשיו, כל אחד יכול לקחת את זה למקומות שהוא רוצה. יש מי שרוצה לבחון מודלים של השקעה בסטארט-אפים, או טרנדים נוכחיים במודלים של השקעה בסטארט-אפים, ויש מי שרוצה לבדוק אירועי סייבר בדרום-מזרח אסיה, וזה הכל דוגמאות קונקרטיות של בקשות שקיבלנו. והתשובה היא, המנוע הזה אוכל הכל, במובן הזה של כל דבר שרץ בניוז סייקל נכנס לתוך השכבה הזאת שאנחנו בונים מעל ה-LLM. זאת אומרת, אם מי שייכנס לשם, מה הוא יראה בעצם? הוא יראה סוג של, כמו פורטל, סליחה על המילה הגסה, או שהוא יראה סוג של מנוע חיפוש? תאר לי את זה, בבקשה. מי שנכנס לאינסטגרם, מה הוא רואה? הוא רואה את המצלמה ופילטר, או שהוא רואה את הרשת החברתית? כשבונים רשתות חברתיות, ויש הרבה אנשים בישראל שעשו דברים כאלה, ויודעים שזה גם תהליך ארוך וזה גם תהליך מורכב, ולכן אנחנו בונים את החברה בצורה ש... כל שלב שאנחנו עוברים הוא self sufficient מבחינה עסקית, כן? העסק שאנחנו בונים מול news publisher מספיק כדי להיות חברה. בסופו של, בהמשך, הכלי שאנחנו נבנה כשירות רשת שיכול לשמש אותך, יהיה אמור להיות מספיק כדי לבנות חברה. אנחנו מקווים שאנחנו נוכל לקחת את השלבים האלה ובסוף לבנות את החזון היותר רחוק, שהוא יותר מורכב ויותר מאתגר ובעיניי גם אה, יותר ישנה את העולם. אבל כל אחד מהשלבים האלה עובר אה, בדרך. אז השאלה שלך זה שמבחינתי, המשפך שדרכו תגיע יהיה המשפך של חדשות, או שאתה תגיע מזה שחברים שלך הפנו אותך לכלי הזה ואמרו לך, תקשיב, זה פשוט הולך לעשות את החיים שלך להיות יותר קלים. אם אתה יוצר תוכן, אם אתה חושב לכתוב על משהו, אנחנו נאפשר לך להשתמש בכלי שעושה את העבודה שלך יותר טובה. אבל רגע, רגע תחשוב... רגע, כמו מנוע חיפוש שאני מכניס לו term והוא נותן לי תוצאה? כרגע זה דורש, ובעיניי זה צריך להישאר ככה, זה דורש יותר אה, התעסקות ידנית במובן הזה של אם הכל היה אוטומטי, אז איפה אתה? אני רוצה שאתה תהיה בתוך הדבר הזה, אתה תהיה בתוך הלופ. אני רוצה שוב להחזיר את השליטה לידיים שלך. אני רוצה שאתה תקבע את הנושא. אתה יכול אולי לבחור מתוך פלטה של נושאים, כן? מה הנושאים החודשותיים העיקריים של היום. אבל אני רוצה שאתה תוכל לעשות כישורים שאחרים לא חשבו עליהם. סתם, אני כל הזמן מזכיר את הודו, אבל אם אתה חושב שהבחירות שמתנהלות עכשיו בהודו של מודי מול היריבים הפוליטיים שלו קשורים למה שקורה בישראל ועזה, אני רוצה שתוכל לייצר את הסיפור הזה. אחד הדברים שזה, שבעיניי המעניינים ביותר שהמנוע שלנו מאפשר לעשות זה להפגיש בין דברים שלכאורה הם נשמעים זרים. ולמצוא את נקודות השידוך ביניהם. איך המלחמה באוקראינה קשורה לנגורנוקה רבאח? איך מה שקורה בבחירות בארצות הברית משפיע על החלטות בשטח, בכניסה של הכוחות של ישראל לתוך עזה? דברים כאלה שכרגע לא מצאתי את הסיפור הזה בחדשות. אני רוצה לייצר סיפור חדשותי יש מאין, על ידי זה שאני אוסף מקורות חדשותיים ומאגד אותם ביחד. הדרך שבה אני חושב על זה, זה כמו שהיה אינסטגרם. אבל איך מישהו ייכנס לפלטפורמה, יכתוב לי נגורנור קרבח אין אוקראין וור, ואז הוא ייתן לי את הפלט? כרגע זה עובר דרך עוד פילטר שאתה בוחר את המקורות התקשורתיים שאתה רוצה שיכללו. שיש גם ברירת מחדל של זה מה שהמנוע חושב שהוא הכי טוב, אבל אנחנו רוצים להשאיר שליטה. עכשיו, אני, אני אתן מטאפורה לאיך זה בדמיון שלי, כי זה עדיין לא קיים. כמו שאינסטגרם ב-2011 באו ואמרו לך, הטלפונים היום לא עושים עבודה ממש טובה בלצלם, זה היה טלפונים יחסית ישנים. אבל אנחנו ניתן לך בקרה, אתה תוכל להכניס לזה, תהפוך את זה לספיה, תהפוך את זה ל... ל... זה נראה כמו צילום משנות ה-70, וככה יצרת משהו שריבול. אני עושה במובן הזה משהו דומה לתחום העיתונות. אני נותן לך באמצעות מספר בקרים מאוד מאוד בסיסיים, לייצר משהו שהוא שלך. משהו שהחותמת שלך נמצאת עליו, שאתה נמצא שם בתור יוצר בתוך התהליך הזה. עכשיו, אנשים לא מבינים מה החלק שיוצר, אבל כל מי שהתעסק בג'ן gen AI בצורה מהותית, מבין שבלי היוצר הדבר הזה לא שווה כלום. אתה יכול לייצר משהו סופר מעניין, ואתה יכול לייצר משהו סופר דלוח. אותו דבר, אתה יודע, יש עיתונאים שיש להם חוש לסיפור עיתונאי, ולהגיד, אני רוצה לחפור שם. זה מה שמעניין אותי, ולדעת למצוא את הדבר הנכון. אם אתה רק תביא את ערימת הלינקים הקראים, התשובה היא, יהיה לזה רמת עניין מסוימת. אבל יהיו אנשים שפשוט יהיו יותר טובים בזה. ושוב, מהניסיון שלי... זה נשמע כמו כלי אנליטי מודיעיני יותר מאשר חדשותי. אני חושב שאתה לא מעריך בצורה מספקת את הדרייב של אנשים להצליח ולהגיע לחשיפה ולקהל יותר גדול. כשאנשים מתחילים להתעסק עם גם כלי ג'ן-איי, בייצור, ובפרסום, ויש גם תגובות מהקהל, פתאום אתה רואה שנוצר שם איזשהו קליק. ויש מעבר מהג'ן ai ייצר את זה, אתה רואה את זה היום בעיקר סביב הכלים הגרפיים. ואני אומר שאתה הולך לראות את זה גם בדברים הטקסטואליים. ואגב, אנחנו לא עוצרים בפורמט טקסט, כן? שוב, שאולי זה... לא דיברנו על זה, כן? אבל בסופו של דבר אנחנו נגזור כל דבר גם לפורמטים של וידאו, אודיו, דק לאינסטגרם, כי אין סיבה שלא. כן? אתה תוכל לשלוט בדרך שאתה רוצה להוציא את המסר. אנחנו לא, אני חושב שאחד הדברים שמבדלים את החברה שאנחנו בונים מפלטפורמות אחרות או מניסיונות אחרים לייצר משהו חדש בתחום החדשות זה שאנחנו לא מתעלמים מהמציאות כמו שהיא בשטח. המציאות כמו שהיא בשטח זה שהחדשות כרגע קורות ברשתות חברתיות וזה לא משנה מה יחשבו בעיתונים. זה מה שקורה, ורוב הקהל צורך את זה שם. אני מנסה לצמצם את זה עדיין, כדי, כי, כי, כי בראש כרגע פרסת מגוון של פונקציות שחלקן קיימות, חלקן עוד לא קיימות, יש פה קצת חזון מתערבב עם מימוש, ואני עדיין מנסה לעשות לעצמי בראש סדר. מה אפשר היום לעשות? מה מהו הדבר עצמו? עכשיו, כל מה שאתה אומר, מעניין, התחום עצמו הוא, הוא, הוא מעניין לקבל, ל, לשמוע עליו. ולקבל כל מיני רעיונות להסתכל, עליו, אבל אני מנסה לצמצם את זה ל, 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 איך להסתכל עליו במילה אחת או במשפט. שנייה, אני... תקן אותי אם אני טועה. אתה את בעצם, אם אני רוצה לפשט את זה, זה סוג של, אתה עושה מה שגוגל ניוז היה צריך לעשות והוא לא עושה? אני נותן לך אנליסט חדשות מבוסס בינה מלאכותית. זאת התשובה, הוואן ליינר הפשוט, שמייצר לך תוכן שאתה יכול ללכת ולהשתמש בו, mm -hmm. כן? אם ה... Uh, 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 הגלגולים הקודמים, החברות שבאו לפני אינסטגרם, אני לא יודע אם, אם אתה מכיר את זה, אבל החברות שבאו לפני אינסטגרם היום לא זוכרים את זה, אבל הם לא נתנו לך רשת חברתית, הם נתנו לך כלי של עריכה של תמונות, שאתה אחרי זה הלכת ושיתפת ברשתות חברתיות. אינסטגרם בנו על הדבר הזה, השתמשו באותו טריק, ובנו רשת חברתית מעליו. הנקודת התחלה שממנה אנחנו נמצאים, זה שאנחנו רוצים לתת את הכלי שבנינו, בתור התחלה אנחנו נהיה ספקי תוכן לעיתונים, בטקט 2 אנחנו נותנים את זה לקהל חיצוני שיוכל להשתמש בכלי הזה ולשתף אותו ברשתות חברתיות. בשלב הזה הפלטפורמה שלנו כבר תהיה מבוססת ואנחנו נתחיל להציע להם, בואו תפרסמו גם אצלנו, זה המהלך שאנחנו אה, אה, מתכננים קדימה. השלב הנוכחי זה, קח את האנליסט AI שבנינו לתחום החדשות ותשתמש בו כרצונך. הבנתי. איפה אפשר לראות את זה, אפשר להזמין גישה לזה, זה פתוח לציבור. אתם מגייסים עובדים, אנחנו מגייסים כסף, אנחנו עוד לא מגייסים עובדים. יש אתר www.alchemic, אני אשמח עם uh, .ai, Alcomic כותבים עם q בסוף, לא ניכנס ללמה, אבל זה בעיקר עניין של זמינות של uh, דומיינים. אבל בעצם מה שאנחנו עושים באתר כרגע זה רק showcasing, זה רק <אז> לעשות תצוגת יכולות. אנשים יכולים לפנות אלינו, אני אשאיר אצלך את, את המייל, אם רוצים לעשות שימוש בכלי, אנחנו עובדים על להפוך את הכלי ליותר נגיש ועם אה, חוויית משתמש יותר נוחה כדי שנוכל לפתוח אותו לקהל הרחב. אה, תשמע, אור, זה נשמע ממש מרתק. I can't wait אה, לנסות את זה בעצמי. אה, תודה רבה שהתארכת בלפרק את הטק. תודה רבה לגוגל פור סטארט-אפס, לקריאייטור סטודיו של גוגל פור סטארט-אפס, על האירוח. תודה שהאזנתם וצפיתם בלפרק את הטק, תודה אור שוב, ולהתראות. תודה אורי. <תודה> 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 <תודה>